אז נרשמתי לקורס של פרי. תדעו לכם שזה הדבר הכי טוב שפרגנתי לעצמי. זה בנה אותי, הייתי בהמון, עברתי הרבה טיפולים רגשיים למיניהם במשך חיי. לא יצא לי מזה שום דבר בתכלס. אז באמת אמרתי, אולי אני אלך ללמד משהו שבאמת ייתן לי כלים לעצמי קודם, ואחר כך לאחרים ולסביבה שלי. זה נתן לי המון כלים. קודם כל אני בן אדם אחרי הקורס. מהשיעור הראשון, כבר הסובב שלי הרגיש את השינוי, וכבר אני הרגשתי עם עצמי, הרגשתי שפתאום אני שווה, מגיע לי, הכלים האלה היו בשבילי, זה בנה אותי, זה שווה שכל אחת תעשה את זה לעצמה. אני מרגישה שעברתי שינוי עצום מהקורס הזה, כל זול, וזה באמת היה השקעה כספית, ובזכות שלמדתי בקורס, ובזכות שבניתי את עצמי, היום אני כאילו, גם הבאתי את זה למי שמימן את זה, לבעלי כמובן, הבאתי לו את זה בצורה הכי נכונה והכי טובה שהיא יכול לממן את זה, אחרי שהרגשתי שזה באמת, זה מה שאני צריכה, כי בקורס שלי, זה לשם אני הולכת, שם אתה משקיע, ידעתי גם איך להביא לו את זה בצורה כזאת, שהוא אחר כך אפילו הודה על הקורס שעברתי, כי הוא ראה את השינוי, הוא ראה את ההרגשה הטובה שלי, את השמחה, שאני שלמה עם עצמי, שאני מקרינה לסביבה, הכל השתנה, הכל. למדתי לקבל דברים, למדתי באמת לחשוב תמיד חיובי, ולשמוח עם מה שאני מאושרת, אני שמחה, סוף סוף אני שלמה עם המציאות של עצמי, סוף סוף אני כאילו מרגישה טוב עם עצמי, אני מקרינה, זה טוב לי וטוב לסבב שלי. היום אני חיה יותר טוב ממה שחייתי קודם, אבל מותר לאישה, במציאות של החיים הסוחפת, ובמרות של החיים שאנחנו נמצאות בו, ובכל הקשיים ובכל הזה, מותר לאישה לפרגן לה כזה קורס. באהבה מותר לה, והיא חובה עליה לעבור קורס כזה, פשוט מדהים, זה מגיע לכם, תירשמו, זה מגיע לכם, וזה שווה רק אצל פרי, אני אומרת לכם, רק אצל פרי, אני הייתי בקורסים אחרים, והייתי אצל מורות אחרות, אין דברים כאלה, זה לכל ידע לעומק,